פונץ', איפה הכדור? במידה. איפה הכדור? הנה הכדור. הנה הכדור. הנה הכדור. הנה הכדור. הנה הכדור. מה אתה עושה בשביל הכדור, פונצ'ו? מה אתה עושה בשביל הכדור? מה? אתה רוצה את הכדור? רוצה את הכדור? ו... לך תביא את הכדור. והכדור פה. והכדור פה. ו... אנחנו נרוץ להביא את הכדור, נכון? אופה. איפה הכדור? פונצ'ו? איפה הכדור? איפה הכדור? איפה הכדור? תביא אותו. מה אתה עושה בשביל הכדור? פוקר אספניאל, פוקר. פונצ'ו! פונצ'ו! לך תביא!